שלום רב לכם. המשבר במשא ומתן ממחיש עד כמה גדולים הפערים בין המפלגות שמאכלסות את הקואליציה, והפעם חילופי הדברים מול המצלמות בין השרה לבני מהתנועה לבין השר אריאל מהבית היהודי. הרקע הבנייה בהתנחלויות, ואיתנו חבר הכנסת אלעזר שטרן מהתנועה וחברת הכנסת איילת שקד, יושבת ראש סיעת הבית היהודי. שלום לכם. שלום. שלום וברכה. נבקש על השאלה הראשונה, תענו שניכם בקצרה ככל האפשר, מי אשם בכישלון, כישלון המשא ומתן בסיבוב הזה? חברת הכנסת שקד? אני חושבת שכולם תמימי דעים, גם השרה ציפי לבני, גם ראש הממשלה וגם כל שרי הממשלה, שהפלסטינים שרצו לאום בניגוד לכל ההסכמים ובניגוד לכל ההבנות, הם כרגע האשמים המרכזיים במצב שהגענו אליו כיום. זה ברור שאם הפלסטינים הולכים לאום אז אין שום טעם, ואם הם מבצעים מהלך חד צדדי כזה אין שום טעם להמשיך בשיחות. בואי ניתן לחבר הכנסת שטרן גם להתייחס לשאלה הזאת. שנייה, עצרי רגע. ושנייה. שטרן. אם אתה שואל אותי בשורה התחתונה, אז בעיקר הפלסטינאים אשמים, כמעט רק הם. חבל שעזרנו להם ופגענו בעצמנו, ואני חושב שכאן המחלוקת הקשה בין ציפי לבני לבין אורי אריאל. אז באמת, חבר הכנסת שטרן, אתם מסכימים בזה שהפלסטינים הם אשמים? למה היה דחוף לשרה לבני להתנקח, בפגוש את העיתונות בשר אריאל ולטעון שהוא זה שמסכל את מאמצי השלום? כיוון שאני חושב קודם כל שזה עוד לא נגמר. ואולי בשביל לצמצם נזקים בימים או בשבועות שעוד נשארו לנו כדי להציל את המשא ומתן. ואני צריך לומר שהניסיון לפגיעות האלה, לצערי הרב, זה ניסיון מתמשך. זאת אומרת, מצד אחד אנחנו שותפים באותה ממשלה, ממשלת ישראל החליטה על אותו משא ומתן, התאמצה מאוד כדי שיהיה משא ומתן, ותוך כדי המשא ומתן, לאורך כל הדרך, אנחנו עדים לניסיונות הפגיעה הזאת, כמו ההכרזה הזאת על הבנייה בהר גילה, שאני כמובן האחרון שהתנגד לבנייה. הרי ההיסטוריה של המשא ומתן בשנים האחרונות מלמדת שזה לא דבר חדש, שהימין מקדם תוכניות בנייה. כדי להפריע למשא ומתן צריך לקרוא לילד בשמו, אז למה לא להיזהר? למה לתת לפלסטינים ליהנות מהספק שאנחנו אשמים? אני חושבת שמה שהשרה לבני עשתה זה חוסר אחריות, מכיוון שברור לכולם, גם לחברי התנועה, שמי שאשם זה הפלסטינים, ולכן ההתמקדות הזאת במכרז בגילו, מכרז שכבר שוחרר פעמיים, מכרז שהיה מתואם עם ראש הממשלה ומכרז שהיה מתואם עם האמריקאים, זה דבר מיותר. גם האמריקאים וגם ראש הממשלה היו מתואמים לאורך כל הדרך על מכרזי הבנייה שיוצאים בשנה האחרונה, ולכן ההתמקדות בהם היא בעיניי חוסר אחריות. יכול להיות שיש כאן בעיה אולי עם נתניהו שלא מעמיד אתכם במקום, הוא לא מבהיר לכם שמי שלא מוכן ללכת בקו שלו יועיל ויפרוש מהקואליציה. אתם עושים מה שאתם רוצים. אני חושבת שסך הכל ראש הממשלה גם מתואם עם בנט וגם מתואם עם השרה לבני, ולכן אני חושבת שההתבטאות הזאת הייתה מיותרת. צריך עכשיו להישיר מבט קדימה ולראות איך יוצאים מהמצב הזה, להפסיק לענות לסחטנות של הפלסטינים. בשנים האחרונות נוצר מצב שמדינת ישראל נמצאת תחת פרוטקשן של אבו מאזן. הוא כל הזמן רוצה עוד ועוד תשלומים על מנת שנחזיק אותו ושהוא לא ילך לאום. אז אם הוא בחר ללכת לאום, בבקשה שילך. יש למדינת ישראל מספיק אמצעים, בין אם זה סנקציות או בין אם זה הכנות לתביעה על אבו מאזן עצמו בגין פשעי מלחמה בבית הדין הבינלאומי בהאג, כך שהמעשה הזה לא ישתלם לו. העניין הוא שלא נראה שזה מטריד אותו יותר מדי. חבר הכנסת שטרן, אני חייב גם לשאול אותך שאלה לתפיסתכם. יש מפלגות בקואליציה שמסכלות את המאמצים להגיע להסדר, מכיוון שאתם הצטרפתם לנתניהו כדי לקדם את העניינים המדיניים, מכיוון שנתניהו מאפשר לבית יהודי להמשיך בבנייה בשטחים, למה אתם לא עוזבים? אני אומר שני דברים. קודם כל, אני חושב שההבדל בינינו לבין הבית היהודי, לצערי אני אומר את זה, האם השלום הוא עניין של הפלסטינאים, או הוא לא פחות מכך ואולי יותר מכך עניין שלנו. כיוון שכך, כל זמן שאנחנו נחשוב שכדי שתישמר פה מדינה יהודית דמוקרטית, יש לנו עניין להישאר בקואליציה, נשאר. התנועה היא לא העניין שמניע אותי לפחות
התנועה לא הייתה לפני 20 שנה, והיא גם לא מוכרחה להיות בעוד 20 שנה. מדינת ישראל תהיה, והיא מוכרחה להיות כמדינה יהודית דמוקרטית. חבל לי שלכל המרכיבים של מדינה יהודית דמוקרטית, החברים בבית היהודי מפריעים, גם אלה בינינו לבין הפלסטינאים, ולצערי הרב, גם אלו בתוכנו. אנחנו נספק בדברים האלו, חברי הכנסת שקד ושטרן, תודה רבה לשניכם. תודה רבה. מהומה באוניברסיטת תל אביב, 200 סטודנטים מהימין